לעיתים בהתרחבות. מעיין. תיתן נשיקה לסבא. לא, לי. תן נשיקה לסבא, לסבא. בוא. תן נשיקה. תן נשיקה לסבתא. עוד אחד. עוד אחד. איזה יופי. תן נשיקה לסבא. תצלם את זה, תצלם את זה. מעיין, תן נשיקה לסבתא. מעייני, נשיקה לסבתא. לסבתא. נו. נשיקה, נשיקה. הוא מפחד. רוצה לתת נשיקה כמו שצריך. כן. תן נשיקה לסבתא. אבל אני לא הכביסה, הכביסה מפריעה. תן נשיקה לסבתא. אני לא... יאללה. בבו. מעיין, דילג פה את המקום כמו... מעיין.